הנביא דניאל אומר, ובעת ההיא יעמוד מיכאל השר הגדול, העומד על בני עמך, עמך, והייתה עת צרה שלא נהייתה מיות גוי עד העת ההיא. כזה מצב קשה יהיה, ובעת ההיא ימלט עמך כל הנמצא כתוב בספר. מסבירים צדיקים קדושי עליון, שכוונת הנביא שלפני ביאת המשיח יעמוד מיכאל שהוא השר הגדול, מדוע הוא נחשב לגדול? כיוון שהוא ממונה על כל הטוב והחסד לעם ישראל שעליו נאמר מי גוי גדול. ובלי להסתכל על זה שזה מצב כל כך היום ונורא, ימלט עמך כל הנמצא כתוב בספר, שהכוונה לספר ספרו של בורא עולם, כך הם מפרשים, והכוונה היא לספר התורה. כלומר, על ידי זה שיש ליהודי אות בספר התורה, הוא זוכה להימלט. ובלשון הספרים הקדושים, כפי שראיתי, כותבים, כשיש עת צרה ליעקב, בעולם מזדעזע, מבטיח הנביא דניאל, שכל מי שיש לעמוד בספר התורה, יזכו להימלט מהצרה. וידוע גם הסיפור מהבעל שם טוב, שהייתה מגיפה בעיר, והמשלט ויעץ לכתוב ספר תורה, והמגפה נעצרה. מוריי ורבותיי, מיותר לספר ולהגיד שאנחנו נמצאים במצב שעת צרה ליעקב, ובכלל העולם נמצא בצרה ומצוקה. העצה היוצא זה שכולנו נשתתף בכתיבת ספר תורה, ולכן השתדלו כולכם ליצור קשר עם האתר שקוראים לו United for Protection, United for Protection, ולקבל